אוקיי, אז אנחנו בעצם עשינו את הפרויקט שלנו, בעצם הניתוח תמונות של שפת הסימנים. אנחנו השתמשנו בדאטה סט, בעצם של הצגה, שיש לנו כאן תמונות של ספרות מ-0 עד 9. מבחינת הדאטה סט עצמו, יש לנו 2062 sample images, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים בעצם לחזות ספרות בין 0 ל-9, מבחינת התמונות שיש לנו בדאטה סט. הגודל של התמונות 64-64 פיקסלים, ובצבע אפור, לא צבעוני. הדאטה עצמו כבר בעצם הגיע מנורמל, אז לא עשינו כאן את התהליך, לא היה צורך לעשות איזשהו נרמול או פריפרוססינג. כאן אפשר לראות את ההתפלגות של הדאטה, ואפשר לראות כאילו שההתפלגות יחסית טובה. גם פה אני אוסיף למה שרן אמר, אנחנו בחנו בעצם כמה וכמה פרויקטים, והתחלנו אפילו ככה להתעסק באיזשהו פרויקט אחד, וראינו שהדאטה לא טוב, ודי כאילו ויתרנו, ופה אני חושבת שמצאנו דאטה סט שבאמת היה אפשר לעבוד איתו, וזה ככה מאוד, מאוד הקל. בחרנו בעצם להריץ מודלים של Convolution Neural Network. בעצם בפרויקט הזה שמנו דגש מאוד גדול בללמוד את הנושא הזה לעומק, להתמקד בכל מיני שיטות, ללמוד שיטות חדשות ולהבין אותן וליישם אותן על הדאטה סט הזה. נציג כאן את המודל הראשון, שבנינו בעצם משתי שכבות של Convolution. אפשר לראות שכאן השגנו תוצאות שהן למודל ראשון בינינו כאילו תוצאות יחסית סבירות, הגענו לאקירוסי של 0.78 ולוס של 0.77. אפשר לראות כבר שפחות או יותר כאן אחרי בין האפוקה 10 ל-15, מודל כבר די הפסיק ללמוד, ואנחנו גם די זיהינו כאן איזשהו תהליך, איזשהו אוברפיטינג אחרי אפוק 15, ובעצם הקפיצות מאוד מאוד חדות כאילו ב-validation accuracy. מוספנו כאן גם איזשהו confusion matrix, לראות בעצם את ה-predicted אל מול ה-true, ובעצם מהמודל הזה, ככה נתנו קצת תחושה לגבי הדאטה, ופה כאילו ניסינו ליישם עוד שיטות ועוד מודלים כדי בעצם לשפר. על אותו מודל, בעצם בעקבות הפיקים שראינו בגרף ובארצות, על אותו מודל בעצם הלבשנו עוד שכבה של batch normalization, על שכבת convolution השנייה, רצנו בעצם עם אותם פרמטרים, וכבר אנחנו יכולנו לראות שיפור משמעותי ומודל שהוא יותר טוב. אנחנו יכולים לראות בעצם שהvalidation accuracy והtrain חסיד קונסיסטנטים, וגם קיבלנו שיפור מאוד משמעותי באקירוסי, הוא עלה ל-87 והטסט לוס ירד בהתאמה. אז זה בעצם ככה המודל הראשון שבחנו. במודל השני עשינו בעצם משהו ככה דומה למה ששירן וסול הציגו, גם פה אנחנו בחרנו להשתמש ב-VGG, לקחנו בעצם פחות או יותר את אותה ארכיטקטורה שהציגו ב-VGG והטמנו אותה לדאטה סט שלנו. זה נתן תוצאות מאוד מאוד טובות, כמו שניתן לראות בגרפים. המודל למד יחסית מהר, הרבה יותר מהר מהמודל הקודם, והתוצאות גבוהות. מה שכן, כאילו אחד הצ'אלנג'ים שהיו ב-VGG זה שההרצה שלו באמת לקחה הרבה זמן, מודל שהוא יחסית איתי. מכאן המשכנו, ערן, אתה רוצה לקחת את זה? כן, אני אשמח. ניסינו עכשיו על כבי המודל הזה לבדוק כל מיני תוספות, שיפורים למיניהם, אז הוספנו את הנושא של אוגמנטציה, שאתם רואים פה בצד שמאל, שלוקחים את אותה תמונה באמת, ואנחנו משחקים בה, ובדקנו אפשרויות שונות, בדיוק נושא של זום, רוטציה ימינה ושמאלה, והיפוך פליפ,
ורטיקלי, סליחה, הוריזונט, או ורטיקלי, סליחה. נושא נוסף שנכנסנו פה זה נושא של exponential decay learning rate, שמשנה את הקצב בצורה אקספוננציאלית, אנחנו רואים פה את הגרף שמראה את זה, שנתן גם שיפור משמעותי, והוספנו עליו בסוף test side augmentation, כשהרעיון פה לבסופו של דבר זה שאנחנו עושים אוגמנטציה על הטסט, ולמעשה נותנים לה, את אותה תמונה, למודל, כמה פעמים לעשות פרדיקט, ועושים סוג של ווטינג ואומרים לו, אוקיי, עכשיו ראית את אותה תמונה עם קצת שינויים, בוא עכשיו תבחר בין כל האפשרויות מי את הבחירה הכי, עם הסיכוי הכי גבוה. כל אחד מהדברים האלה נותן עוד כמה אחוזים של שיפור על המודל. אנחנו רואים שאנחנו מגיעים בסופו של דבר, כשאנחנו מוסיפים גם את ה-Test Accuracy, את ה-Test Time Augmentation, מגיעים ל-Accuracy של 92%. אוקיי, בשלב הבא הלכנו, קרן הזכירה בהתחלה, הדאטה סט עצמו הוא יחסית קטן, הוא סדר גודל של קצת פחות מ-2,000 תמונות. סליחה, תצטי הזה, תצטי הגדול, 1,650 תמונות היו לנו בטרן, ומה שעשינו פה, למעשה הפעלנו אוגמנטציה וכללנו עוד תמונות, דומה מאוד למה שסול ושירן קיבלו כבר מראש אצלם בדאטה סט, אנחנו למעשה ייצרנו דאטה סט חדש, שהוא אוגמנטציה על התמונות המקוריות, כך שיש לי למעשה במקום 1,600, כמעט 10,000 תמונות שאני יכול להתאמן עליהן, מבוססות על אותה תמונה מקורית. וראינו שפה אנחנו א' רואים גם בגרף שיש פה לימוד מאוד מאוד גבוה והתייצבות על accuracy יחסית גבוה, וגם מקטין בצורה משמעותית את ה-overtraining שהיה לנו במודלים הראשונים. אוקיי, השלב האחרון היה לנסות לעשות transfer learning, בדקנו גם פה שני מודלים שונים, בסופו של דבר הלכנו על הרזנט 50 V2 שלו. כאשר הרצנו אותו למעשה פה גם כן בשני מודים שונים, במוד הראשון באמת החלפנו רק את הטופ, את השכבה העליונה בשכבה דנס שלנו עם הקלסיפיקיישן הרלוונטי. קיבלנו תוצאה של 91, או כמעט 92 accuracy. בשלב השני הקפנו את רוב המודל, חוץ מהבלוק המישי והאחרון, ואימנו מחדש את המודל כולו, למעשה את המודל עם הקטע הרלוונטי. אני חייב לציין שזה סיפור ארוך, זה רץ בסביבות 7 שעות, אבל פה כבר התוצאות באמת היו מאוד מרשימות, אנחנו רואים באמת התכנסות כמעט ללא אוברפיטינג, ולטסט אקיוריסי של 97%, שאנחנו הרגשנו בסופו של דבר מרוצים מהתוצאה. זהו, אני חייב לציין שוודאי בפרויקט הזה למדנו המון בנושא של רשתות נוירונים, זה ככה הביא לפרקטיקה גם את הנושא שככה השיעורים קצת רפרפנו, לי באופן אישי זה נתן גם המון להיכנס וללמוד דברים שלא הכרתי, זאת אומרת, אם עד עכשיו התחושה שלי הייתה הרבה פעמים שקיבלנו את החומר ככה לעוס היטב, אז פה בפורש קיבלנו רק בריף, וקראנו גם קרן וגם אני המון מאמרים ומחברות והסברים וטוטוריאלס ללמוד, אבל לי זה לפחות נותן כלי מאוד חזק, שבפעם הבאה אני צריך לעשות משהו שאני לא מכיר אותו לעומק, איך עושים את התהליך הזה. אחלה, תודה רבה. שאלות חברים? לקרן ורן? אוקיי, אז גם כן, עבודה מאוד יפה ומצגת יפה ומוסברת טוב וברור. אהבתי את התהליך הדרגתי שהצגתם ואיך התנסיתם ככה בכל מיני קומפוננטות. אתם רואים דרך אגב שרזנט זה מודל טוב, יצאנו לראות את זה גם קודם. יש סוגים שונים, יש להם כמות שונה של שכבות ועומקים שונים, ובגלל זה כל אחד יכול לתפוס יותר או פחות מורכבות. גם זה, מן הסתם זה משפיע על הזמן של הריצה שלהם, בסדר? בגלל שיש פחות שכבות, זה רץ יותר מהר וכן הלאה.
כן חשוב לי להדגיש את הסיפור הזה של אוגמנטציות, הרבה פעמים זה כן מוסיף לנו דיוק ויציבות למודל, כי המודל מקבל עוד מגוון ועוד דוגמאות, ואחרי מצליח לעשות ג'נרליזציה טובה יותר, לרוב זה מוסיף. כן חשוב, אני מדגיש, לא לעשות את זה בצורה אוטומטית ורובוטית, צריך לעשות את זה כשזה מתאים. עכשיו זה לדוגמה, אמניסט הפשוט הרגיל אולי לא מצריך את זה, אבל ככל שיש לנו יותר דוגמאות מסוגים שונים, ובצבעים שונים ובפוקוסים שונים, זה בהחלט עוזר. הסיפור הזה של מי שלא התנסה בטסט טיים אוגמנטיישן, זה שיפור נוסף שיכול להיות לכם על, על מודל שיש לו אוגמנטציות בזמן הלימוד. תחשבו שבמקום לקבל החלטה על בסיס תמונה אחת, אנחנו לוקחים את אותה תמונה בכמה זוויות, כשמסתכלים עליה בכמה זוויות שונות, ורק אז מקבלים החלטה בהחלטת הרוב, אחרי שעובר ועדת, החלטה של הוועדה. אז זה גם יכול להוסיף רובד נוסף של דיוק, שזה מאוד מאוד נחמד, וזה גם מאמרים שיצאו על זה גם הראו שזה יש לזה הרבה פעמים יתרונות, אז שווה להתנסות בזה למי שלא התנסה. ועל learning rate שדיברתם, יש כל מיני דברים שנקראים learning rate scheduling, בסדר? זה scheduler שמוסיפים לאובייקט של learning rate, לדוגמה של קהל שאתם עובדים איתו, יש כל מיני סוגים של schedulers כאלה, ביניהם מה שאתם התנסיתם ויצא לכם לראות זה ה-learning rate exponential decay, שיורד בצורה אקספוננציאלית. הרעיון הוא שככל שעוברים את האפוקים, המודל עושה פחות ופחות את ה-fine-tuning. הוא נותן לו פחות ופחות פחות משקל לגרדיאנט דיסנט, ועושה את השינויים בצורה קטנה יותר, ולכן לפעמים זה יכול מאוד מאוד לעזור, והוא לא משתנה בצורה דרסטית. זה באמת הרבה פעמים עובד. יש כל מיני סוגים שונים של scheduling, יש לדוגמה את ה-cosine annealing, יש כל מיני דברים אחרים, אפשר לקרוא את זה, יש שם לא מעט, וזה משהו שגם כן, כדאי להכיר, כדאי להכיר בכלל את המונח הזה, ולדעת שהוא קיים, וזהו בגדול, אחלה עבודה, תודה רבה. תודה רבה. תודה.